מהו אימון מנטלי? היום תחום האימון הולך ותופס תאוצה כפתרון לבעיות שוטפות, לניהול משברים, לפיתוח אסרטיבי, לביטחון עצמי ועוד. האימון המנטלי הוא זרם בתוך תחום האימון ששם דגש הוליסטי על האדם, ודרכי העבודה הן יותר חווייתיות. הן עובדות ישירות דרך תת המודע, ובכך הן מקצרות תהליכים ואפילו מדייקות אותם. באימון המנטלי רוכשים כלים מנטליים, חיוניים לחיים, מתאמנים בהם עד שהם נרכשים ונטמעים בשגרת היום. אין אדם שלא יכול ליהנות מהשימוש בכלים המנטליים ומהתפוקות הנפלאות שלהם. האימון המנטלי אומנם דורש לקיחת אחריות אישית לתהליך, אולם הרווחים והתפוקות מחזירות את עצמם בכמה מונים. עצם הידיעה שאני עזרתי לעצמי ועצרתי בחיי שינוי מבורך, היא תפוקה נוספת של התהליך. לצאת מהמקום הפסיבי שאדם אחר חיצוני מטפל בי ואני תלוי בו, לעתים חסר אונים. לקיחת האחריות והיוזמה לריפוי של עצמי היא צעד משמעותי וחשוב בתהליך. אז מה התכלית של השימוש של הכלים המנטליים? קודם כל, ליהנות משקט, שקט נפשי, בשני רבדים. הרובד הראשון זה היכולת הטכנית, פשוט להיות באופן יזום במצב תודעה של שקט. עכשיו אני רוצה שקט לעצמי, להיות מסוגל להיות שם, ליהנות משקט פנימי. היכולת לשמור על ריכוז ומיקוד גם בתוך רעש. לא משנה אם זה רעש שנובע מהסחות דעת, פנימיות, חיצוניות, בזמני לחץ, בזמני שגרה, שיהיה לי שקט. הרובד השני זו קוביית השקט. כאשר תקופה סוערת, או לא ודאית, של משבר, או להבדיל שגרה שמחבה אותי, או כל דבר שאני חווה אותו כקשה. היכולת שלי לשמור על קוביית השקט, שהקשיים של החיים לא חודרים אליה. זוהי קובייה שנוחשת לי, בתוך כל הבלגן. הכל לטובה, הכל יסתדר, אורך רוח, לנשום, יש לך את הכוח להתמודד, יהיה בסדר. אפשר לפתח את קוביית השקט הזו. היא למעשה חלק בביסוס של החוסן הנפשי שלי. לעתים יש לנו תקופות שפל, וכל שאנחנו צריכים הוא מינוף של הכוחות הפיזיים והמנטליים בשגרת היום, טעינה של מאגרי כוח, רצון והתמדה. לעתים יש לנו קושי בלפרוץ שינוי כפוי, או להבדיל להיכנס לשינוי יזום באומץ. גם זאת ניתן להשיג באימון המנטלי. בתוך השקט התודעתי שכבר השגנו, כעת חשוב להשתמש באופן יעיל בכוח המחשבה. לזמן את המציאות שרצויה לי הלכה למעשה, לגרום למשאלות ליבי להתממש בנחישות ובאמונה. ובתוך שגרת היום, לנהל את חיי. לנהל את המחשבות שלי. ממש, פיתוח היכולת לנהל את המחשבות להבדיל ממצב שבו הן מנהלות אותי, כמו למשל במקרה של מחשבות טורדניות. אני קובע מה מתקיים בתוך התודעה שלי כל רגע ורגע. ניהול הרגשות שלי, לימוד טכניקות, לשחרר בתוכי ולפרוק רגשות שליליים למיניהם, כעסים, תסכולים, רגשות אשם, קנאה, שנאה ועוד. ולהתאים מנגד ברגשות חיוביים, כמו אהבה ושמחה, עד למצב של מינימום התפרצויות לא רצויות ומקסימום הנאה בשגרת היום. וניהול פחדים, היכולת להישיר מבט אל הפחדים שלי ולנטרל את ההשפעה הרעה עליי ועל המעשים שלי, לצאת במקום של קורבן אל מול הפחדים ולפגוש אותם באומץ ולהוקיע אותם. כאשר באים להתיר חסימות מנטליות שעוצרות התקיעויות בחיינו, אין מנוס ולצלול לתוך הרבדים העמוקים ביותר, מזהים את המקור לדפוס של ההתנהגות הכושל ופורצים אותו, בין היתר בעזרת תובנות מתוך תת המודע. בדרך זו פורצים הרגל והדפוס הכושל נעקר מהשורש. אפשרי וחיוני לנהל את חיינו בשמחה וברצון. וכלי נוסף, זה חיזוק היכולת לשימוש בהקשבה עמוקה לסביבה ולעצמי. הקשבה לאינטואיציה הפנימית שלי והיכולת לחיות את החיים שלי כחיים מתוקשרים. דרך ההקשבה לידיעות הפנימיות שלי, להשליץ בתוכי סדר פנימי, לקבל מתוכי תובנות מהותיות לחיים שלי.
והכלי האחרון זה חיזוק החוסן הבריאותי בכל הרמות, כולל טכניקות של ריפוי עצמי. האימון המנטלי דורש נחישות ולקיחת אחריות לתהליך השינוי. מנגד, אם לא נרצה מספיק, נצהיר הצהרות, אבל לא במעשים. השינוי הרצוי לא יתחולל. לעתים החשש מהשינוי והלא נודע, מהכישלון, יסרס אותנו מלהיטיב את חיינו. רק כאשר נגיע לנקודה בה תחלואי חיינו נמאסו עלינו והשינוי הוא בלתי נמנע מבחינתנו, רק אז אכן נחולל את השינוי. זו הסיבה שאצל רבים רק כאשר פוקד את המשבר חיצוני הם מתגייסים לשינוי אורחות חייהם. אולם אין הדבר הכרחי, ניתן בהחלט פשוט להחליט כפעולת מנע לחולל שינוי מבורך. במצב זה השינוי יבוא בטוב, ללא לחץ, בקצב שלנו. מצב מועדף בהחלט. אז מה קורה במפגשי האימון המנטלי? אנו מנסחים את המטרה הרצויה, בוחרים את הכלים המתאימים ביותר למאומן באותה תקופה וצוללים יחד. דרך פעילות חווייתית לעבר המטרה. לומדים טכניקות לתקשורת פנימית עם תת המודע, עם חוכמת הגוף, ומשם מתקבלות התובנות ומתחולל השינוי בתהליך הדרגתי. במשך המפגשים מעמיקים את המודעות האישית והמרחבית יחד עם פיתוח של כישורי החיים. בוחנים את ההתרחשויות, מפיקים לקחים ומתקדמים באופן רצוף במסע אל היעד. במהלך המסע לעתים יניבו פירות בעלי ערך מוסף גבוה שבראייה הכוללת אינם נופלים בחשיבותם בהשגת היעד המרכזי שנקבע במפגש הראשון. הסוף למפגשים, כאשר העצמאות בדרך החדשה מושגת, ואו היעד המרכזי נכבש. בכדי להגיע להישגים למימוש עצמי, להצלחה, צריך לעלות על מגרש האימונים ולהזיע מכל הלב. בהליכה, זה לא ילך. במקרה כך סתם, גם לא. לאימון מנטלי אישי מגיעים בעלי הדחף החזק להתקדם, להשתפר, להיות טובים יותר. הסיסים אלי מסע מספק ומאתגר, המשתוקקים לעתיד ורוד. בו היום, בו הינם במלוא תפארתם, שמחים בחלקם, מסופקים, בריאים, מאושרים. אני איתכם בדרככם הטובה. ואתם? אמן. תודה.